אני לא יודע אם אני צריך ללכת, אני ממש מעצבני. אבל לא, יש לי כסף ואוטו ומכוניות ואני בריא. טוב, אני נלך. אני תוהה מדוע למה היא שקטה כל כך. אני מקווה שהיא חושבת עליי איך שאני חושב עליה. ואני מניח שאני צריך לחכות ולראות. אוי, מה הוא רוצה? למה הוא פה? הוא חמוד, אבל איבדתי את בעלי, אני צריך עוד זמן. אז מה נשמע? ואתה? אני בסדר. יש לי הרבה כסף ומכוניות ואני בריא. כן. והילדים שלך? מה איתם? איך הם? איך אני יכול לדעת? אני מבזבז את הזמן שלי לקבל כסף ולהיות עשיר. מדהים. את יודעת, את גם יכולה לקבל כסף. מה אתה אומר? שום, אל תדאגי. אוקיי. את יודעת שיש לי המון כסף והרבה מכוניות ואני מאוד בריא ואני יודע שאת לבד ואני לבד ובגלל שהבעלך היה מתנהג את לבד עכשיו ואני רוצה להגיד לך את לא צריכה להיות לבד. אני לא אומר משהו ספציפי אבל אולי את אוי, מה הוא חושב עליי? הוא חושב שכל מה שאכפת לי הוא רק דברים חומים? למה הוא חושב שאני צריכה משהו שיהיה אותי? מה הוא חושב? מי הוא חושב שהוא יכול לדבר כך על בעלי המת? אני לא רעה, אז אני לא אסוג אותו מביתי. אני אחכה עד שישתמם ולא יבוא שום. זה טוב שעברנו חדרים, האחר היה מאוד חם. אז איך את יודעת שהבעלך הוא היה מעשן כל כך הרבה וזה לא היה בריא מאוד ואני יודע שאת חושבת שאת שנאת את הריח שלה ושאת שונאת את האנשים שמעשנים. אז אני רוצה להגיד לך שאני לא מעשן ואני אף פעם מעשן בחיים שלי. היי, איך אתה בא לביתי ולדבר כך על הבעלי? אני מאוד מצטער. בוא, תלכי איתי לארוחת צהריים. אם אני אבוא לארוחת צהריים איתך, אתה תעזוב את בעלי? בטח! תודה. שמתי את המבק שלה והשמפניה שלה. אני מקווה שהיא תגידי כן לשאלה שלי. איזה מגניב שאת באה. בואי, תשבי. תודה. אז מה נשמע? טוב. את נראית מגניב. את יודעת את השם של המסעדה הזאת? כן, עדן? כן, אני מכוון שזה עושה אותנו אדם וחווה. תשמעי, יש לי שאלה. את רוצה...
Alright, I'm filming. Whoa, Vivi. Whoa. Instead of like come down here, you came here without me. This is so. Okay, you guys gotta be quiet. Shoot, make videos there. Which one do I want? Do I want a Recess, a Hershey's, a Three Musketeers, M&M's, Snickers, Kit Kat, or Twix? Screw the peanuts, they suck. Blooper time! My girlfriend. I'll show you my lunch tomorrow. It's blooper time! Say hi to the camera, Devin. Is it for the bloopers? Aaron, come on. Aaron, come here. Say hi, it's for the bloopers.